כשהממשלה עדיין לא לגמרי מתפקדת בכל מה שקשור לחוסן של העורף הישראלי, ממשיכות היוזמות האזרחיות למלא את הוואקום. הפעם כמה מהחברות הגדולות בענף ההייטק מודיעות ביחד על יוזמה לקלוט מאות עובדים מהנגב המערבי למשרדים חדשים שלהן שיוקמו בשדרות וביישובי העוטף. איתנו יזם ההייטק עידן טנדלר, סגן נשיא פאלו אלטו נטוורקס ויושב ראש פלייסייל, אותו מיזם שמרים את הדבר הזה. שלום לך. אהלן לירון. אני אתחיל רגע מהסוף. התושבים בעצמם לא בטוחים כולם שהם מתכוונים לחזור, אז אתם כבר מצהירים שאתם מקימים שם משרדים? שאלה מאוד טובה, אבל אני חושב שמישהו צריך להתחיל לתכנן את היום שאחרי. בסוף אני חושב שהפיתוח של הנגב המערבי ובכלל של העוטף והחזרה של התושבים וההפיכה של הנגב לאזור אולי הכי פורח והכי חשוב בישראל, זה משימה של כולנו, משימה מאוד חשובה, משימה אולי לדור, וצריך להתחיל אותה עכשיו. אז איך בעצם הגיעה היוזמה הזו? תראה, אני יזם הייטק, יזם חברתי, כבר שנים מנסה להבין איך אפשר לקחת את ההצלחה של ההייטק כדי לעשות טוב בחברה הישראלית, ולפני שנתיים זיהיתי הזדמנות שההייטק יכול לפתוח את הדלת, לפתוח את הדלתות לאוכלוסיות חדשות. לאוכלוסייה מהפריפריה, והאוכלוסייה החרדית, והאוכלוסייה הערבית, ויוצאי אתיופיה ודרוזים, וככה נולד הרעיון למיזם שנקרא פלייסייל. הקמנו אותו ביחד עם 50 חברות המובילות בהייטק, קרנות הון סיכון, כל המובילים בהייטק, והתחלנו לעבוד, ויש כבר הצלחות, והתחלנו להכניס אוכלוסיות שכמעט לא ראית בהייטק, ואז פרצה המלחמה. ובמלחמה, כמו אני חושב כולנו, הסתובבתי בשטח, הסתובבתי בדרום, בים המלח, באילת, ראיתי מפונים, וראיתי ראשי מועצות, ופגשתי ראשי ערים, והייתה פגישה אחת שהייתי אומר, כמעט טלטלה אותי, פגישה עם ראש עיריית שדרות, אלון דוידי. ודוידי אמר לי שהמשפט מה שאני זוכר, הוא אמר לי, עידן, זה מאוד נחמד שאתם פה, וצריך את העזרה של כולכם כאן, אבל אם אתם לא תהיו כאן ביום שאחרי, אם ההייטק, אם ראשי ההייטק, אם חברות ההייטק לא יהיו כאן ביום שאחרי, אנחנו אולי נחזור הנה. אבל אני לא בטוח שאנחנו נצליח לשקם ולהצמיח מחדש את הנגב. ואז הבנתי שיש כאן משימה שהיא הרבה מעבר אלינו, זו משימה לאומית, המשימה באמת הכי חשובה של הדור לדעתי שלנו, וזה להחזיר בחזרה את הנגב המערבי והעוטף, להיות מה שהוא היה ואפילו יותר מזה. ויש כאן אפשרות, ואתה יודע מה, יש פה אפילו מחויבות של ההייטק לעשות את זה. אז שתי שאלות, קודם כל, ממה שנגזר, ממה שאתה מתאר על היוזמה המקורית מלפני שנים, אני מבין שהעובדים שתקלטו גם באירוע הזה של עוטף עזה ושדרות, הם לא חייבים להיות מהתחום, נכון? זאת אומרת, אתם מתכוונים לאפשר גם לאנשים חסרי ניסיון או חסרי ידע, לבוא, ללמוד ולעבוד. אז תראה, זו יוזמה שכמה, אתה יודע, חשבנו עליה לפני חודש וחצי, ונרתמנו מאוד מאוד מהר, ולמעשה כבר לפני שבוע התחילו מבחנים. פנינו לכל האוכלוסייה בנגב המערבי ובעוטף, רובה עדיין אגב מפונה, רובה עדיין במלונות, ושאלנו קודם כל מי למד תואר רלוונטי. תואר רלוונטי להייטק, בדרך כלל זה מדעי מחשב, הנדסת תוכנה, תואר הנדסאי, והתחלנו כבר עכשיו לבחון אותם. נרשמו כבר למעלה מ1,000 איש, אנחנו מקבלים עוד ועוד פניות, ואנחנו רוצים לראות קודם כל מי יכול עכשיו, בטווח הזמן המיידי, להיכנס להייטק, ואז אנחנו רוצים לראות מי יכול להיכנס להייטק, כמו ששאלת לירון, עם עוד הכשרה. והכשרה נוספת. ופה אנחנו מדברים על מקצועות שהם לאו דווקא מקצועות הליבה בהייטק, מקצועות תמיכה, מקצועות שיווק, מקצועות QA אנחנו קוראים לזה, ואנחנו רוצים לראות מי עם עוד הכשרה יכול להיכנס להייטק. יפה. עכשיו השאלה השנייה של דברים שאמרת מקודם, זה האם בעצם כרגע יש איזשהם צעדים קונקרטיים שקורים בשטח? זאת אומרת, מדברים על משרדים בשדרות ובעוטף. יש כרגע כבר התחילו לבנות או מה? אז תראה, זה כל מהלך שהולך להיות מספר שנים. אנחנו מבינים שהוא מאוד מורכב, אנחנו מאוד מאוד נחושים לעשות אותו ולהצליח בו. התחלנו מבחנים, כמו שאמרתי, ואנחנו גם נתחיל בהכשרות. ואנחנו מבינים גם שיש את ההיבט הגיאוגרפי, ולכן אחד הדברים שאנחנו הולכים לעשות, וזה בטווח הזמן המיידי, שוב, זה תלוי כמובן מתי התושבים יחזרו, זה לפתוח משרד, המשרד הראשון יהיה בשדרות, תדמיין שעוד שנה, שעוד שנתיים, יהיה 10 עובדים שיעבדו בסיסקו, 10 עובדים שיעבדו בפאלו אלטו נטוורקס, 5 באנווידיה וכו'. תדמיין שאתה הולך בשדרות ולראשונה אתה רואה לוגויים של חברות. תדמיין את התקווה שזה ייתן לתושבים בעוטף ולתושבים בכל המדינה, ואנחנו הולכים לבנות פלייסייל, משרד שבעצם יאכלס את כל החברות האלה ביחד. העובדים אגב עדיין יגיעו לחברות, אין מה לעשות, בין אם אנחנו אוהבים את זה או לא, רוב החברות עדיין נמצאות במרכז הארץ, אבל חלק מימי השבוע העובדים יוכלו להיות קרוב לבית, קרוב לקהילות שלהם, המשרד הראשון בשדרות, ואנחנו מקווים, ואנחנו עובדים על לפתוח עוד הרבה משרדים, ועוד הרבה ערים, אנחנו הולכים להגיע לא רק לעוטף הקרוב, אנחנו הולכים להגיע לאשקלון, אנחנו הולכים להגיע לנתיבות, אנחנו הולכים להגיע לאופקים, ואפילו לאוכלוסייה הבדואית שאנחנו כולם יודעים שנפגעה קשות במלחמה הזאת. אגב, אם מותר לי רק להציע אגב, מה שאתם עושים זה הדבר הציוני הכי חשוב
בטח בימים אלה, כאשר ישנם רבים מתושבי שדרות או תושבי עוטף עזה, גם באותם אזורים שכבר שקט יחסי, לא היה פעם שקט מוחלט, אבל שקט יחסי, בעצם אתה מעודד אותם לחזור הביתה ולעבוד בבית, בעוטף עזה ובשדרות. תחשוב גם על יישובי גבול הצפון, כי הרבה מאוד צעירים שגרו שם בשנים האחרונות. יש לך איזשהו קשר אישי, מנחם, לצפון? לא יודע, אני יכול לשלוח לך כמה וכמה פניות של חבר'ה צעירים שככה מתלבטים. אז מנחם, קודם כל, אני חייב לומר שאני מאוד מאוד מסכים, וזה מחויבות של ההייטק והאחריות שלנו, שההייטק לא יהיה רק במרכז הארץ, אלא בכל מקום. גם בצפון, אגב, אתה יודע בטוח שיש הייטק מאוד מעניין, שמפותח עכשיו בקריית שמונה. נכון. אנחנו רוצים לייצר עוד מאות משרות, לא רק בנגב, אלא גם בצפון, וזה יקרה. ובזכותכם, אנשים יישארו בשדרות ובקריית שמונה, וזה מאוד חשוב. עידן, יישר כוח, תודה רבה לך. תודה. אנחנו הגענו לשעה.